מחפשים את העוגיות המושלמות בלי להוציא את המיקסר מהארון? קבלו אותן. עוגיות בראוניז מטורפות על בסיס שמן, קלות להכנה והכי טעימות שיש. פנו לכם כמה דקות של עבודה ויש לכם בלאי של עוגיות. נתחיל עם היבשים. נערבב כוס ב3/4 קמח מנופה עם כפית סודה לשתייה, רבע כוס קקאו איכותי, אל תתפשרו על האיכות, זה הטעם של העוגיה. ואל תשכחו רבע כפית מלח. הוא לא בשביל המלחות, הוא שם בכדי להעיר את השוקולד ולאזן את המתיקות של הסוכרים שנוסיף בהמשך. נערבב היטב ונעבור לחומרים הרטובים. לקערה גדולה נכניס 2 ביצים בגודל לארג', כוס של שמן, ו3/4 כוס סוכר חום כעד דביק. הוא נותן את המרקם על האיס. רבע כוס של סוכר לבן, וכפית וחצי של קפה נמס מגורען. ניתן גם רגיל. כף תמצית וניל איכותית. נערבב היטב עם הטריפה ידנית עד שהתערובת אחידה לחלוטין ומבריקה. זה הזמן להוסיף את היבשים לרטובים. אנחנו עוברים לכף או מרית, ומערבבים רק עד שזה מתאחד. שימו לב, אנחנו נקבל תערובת מאוד דביקה, וזה בסדר גמור. כדי שנוכל לעבוד איתה, נכניס אותה למקרר לפחות לשעתיים. אל תדלגו על השלב הזה, זה קריטי. אלה הציפויים שלנו. יש לנו 3/4 כוס שוקולד צ'יפס ו3/4 כוס אגוזים. ניקח מהתערובת כמות של כף ונגלגל לעיגול. למדייקים שביניכם, כל כדור שוקל בערך 60 גרם. נטבול בציפויים בנדיבות. ראשית, אני תמיד מתחילה עם האגוזים, ולאחר מכן עם השוקולד, כי אני אוהבת יותר אגוזים. אבל כל אחד יכול לשנות ולהחליף את האגוזים או את השוקולד, או בכלל לוותר על אגוזים, לשיקולכם. נסדר על תבנית במרווחים גדולים, כי הן מתפשטות. התנור שלנו מחומם ל-170 מעלות על מצב אפיית טורבו. נאפה בדיוק 7 דקות, כן זה הזמן. נניח להם להתייצב מעט בתבנית ונעביר לרשת. כשמוציאים אותן, הן נראות רכות וזה הסוד. העוגיות שוקות מעט לאחר הקירור, וזה מה שיוצר את המרקם המושלם. ואם בא לכם עוגיות ענק של 80 גרם כמו שאתם רואים כאן, פשוט תוסיפו דקת אפייה נוספת. אלה עוגיות הבראוניז הכי טובות שתכינו. מה עוד אפשר לבקש ליד הקפה? תראו איזה מרקם מדהים. הן קלות, טעימות ופרווה. רוצו להכין וספרו לי בתגובות איך יצא לכם. בתיאבון חברים. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא מיני מזונות.